שלום לכולם, היום אנחנו עושים טיל מנייר. אז קודם כל אנחנו מקפלים את הדף לחצי ואז אנחנו פותחים אותו ויהיה לנו קו באמצע, ואז אנחנו עושים כמו כל טיל משולש, ובצד השני עוד משולש, ואז אנחנו מקפלים את הזווית שמלמעלה לסוף הקיפול, ואז אנחנו מקפלים את המשולש הקטן שעשינו לחצי, ואז אנחנו מקפלים את הזווית הזאת לקו האמצע, וגם השנייה, ואז אנחנו מקפלים את הזווית שמלמעלה לסוף הדף, ואז אנחנו מקפלים את הקיפול שעשינו לקו הזה, ואז אנחנו מקפלים את הזווית הזאת לאמצע וגם השנייה, ואז אנחנו מקפלים את הזווית שמלמעלה לסוף הדף, ואז אנחנו מקפלים את הקיפול שעשינו לקו הזה, ואז אנחנו מקפלים את הטיל שלנו לאמצע, ואז אנחנו מקפלים את הזווית הזאת לקו השני, וגם בצד השני, ואז צריך לפרוס את הכנפיים. עכשיו הטיל שלכם מוכן להמראה. להתראות בסרטון הבא.